Opponent's turn. נו, עוד אדום, וזה יש לך בוסטר. פנן. ממש פנן. למה הרסת לי אבל את הצהוב? לא ציפיתי, באמת שלא ציפיתי. Round 2. Opponent's turn. All aboard! ירוקים שוב, נראה אדומים. לי זה לא קורה, לי זה לא קורה. כמה רכבות הפסדתי היום, זה לא יאמן. זה לא יאמן. שיחקתי כל היום ברכבות, 8 רכבות. לי זה לא קורה שהוא נותן אקסטרה מוב. ממהלך כזה. רק לחברים ששחקים נגדי. רק. רק. נשבע שרק. לא משחק. הייתי מעלה את כל ההקלטות שמחקתי. תאמינו לי. כיף. למה הרסתי את האקסטרה מוב האדום? איי, איי. בוסטר רדי. טוב, אני לא רואה אקסטרה מוב, אז נפוצץ את כל הלוח. איך הוא 213 ואני 164, וואו. בוא נראה את זה נגמר. האם עוד פעם יש שניים ביחד? או בודדים. יפה. אחלה מהלך. אחלה מהלך. אחלה מהלך. איפה האקסטרה מוב הנוסף? אני לא רואה אותו, אז נשים את הבוסטר. אנחנו צריכים לעשות 103 נקודות פלוס. סגול לא מתפוצץ. ב-94, סקודה אוקטביה. Round
מתחילה עם אדום. Round 1. Opponent turn. איזה מגיל. Extra move. איזה מגיל. עדיין, תבזבז פרק, לא? אני לא מבזבז, הייתי בזבזה מהלך. מה אני עושה בזה? אז בטח עכשיו פרק ירוק על ירוק בשביל הבוסטר, בשביל המהלך הנוסף, או שהיא מבטרת. Your turn. אין לי בכלל כחולים על הלוח, שזה מצער. אבל זה יעשה קצת שיפוצים. זה יעשה קצת שיפוצים. תן לי את מה שאני צריך. Booster ready. Round 2. Opponent turn. יופי, זה עוד מהלך שלך. תוצץ את הסבולים, וזה ייתן לבוסטר לפעם הבאה, אבל היא תבזבז פרק עכשיו, זה הזמן. תוצץ הירוקים, סיים סיים. אין מצב שעם הפרקים היא בורחת לי אחר כך. אני צריך לשמור על הבוסטר שלי, לפעם הבאה לשחק עד הסוף. איפה האקסטרה מוב? איפה האקסטרה מוב? עם האקסטרה מוב. אולי מאולי. אני צריך עוד אקסטרה מובים. ולברוח לו. אני צריך אקסטרה מוב לברוח לו. אני אעשה את הירוק הזה מלמעלה, שיפוצץ כמה שיותר. בוסטר רדי. אין לי איך לפוצץ את הירוק, יש לי איך. אמרתי, אני אשמור את הבוסטר שלי לסוף. שלא יהיה תירוצים שהיא תברח לי עכשיו ב-400 נקודות בתור האחרון. אמנם יש לה שני פרקים, שזה יכול להביא אותה ל-200 נקודות, אבל בוא נראה כמה אקסטרה מובים זה נותן. אקסטרה מוב אחד צהוב עם פצצות ברור. זה היה כפוי, שמשחק חייב להבין. ונתן לה עוד שלושה. זה לא סתם אקסטרה מוב, זו הייתה מתנה מלמעלה. בוא נראה אם האקסטרה מוב הכפול יישאר, יישאר. למה? כי זה המשחק. אקסטרה מוב. איי, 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 למה שיתאמץ? למה שתתאמץ? יש לה עוד פרק. יש לה חצי זמן. יש לי תחושה שאני אשחק עם הבילי שלי אחרי שהיא תעשה 300 נקודות ולהצליח לעשות 70. אקסטרה מוב. אקסטרה מוב. זה לא מספיק טוב, אין לה אדומים. זה לא מספיק טוב ואין לה אדומים. זה נגמר, אין לה זמן. נגמר, ניצחתי. היא יכלה לנצח את זה לפי המשחק כמו שהמשחק נתן לה, אבל תקווה יותר מדי. גם שיחקה את התואר השני על הפנים. גם כשהמשחק רוצה שאני אפסיד, יש שחקנים שכנראה מאפשרים לי לנצח. נלך על הברק הזה. בוסטר רדי. איפה האקסטרה מובים שלי? אז זה כמו שאני אמרתי מההתחלה, המשחק לא ייתן לי לעשות את ה-70 נקודות בתור הזה. זה כבר קרה, אבל לא נורא. Yeah!
תקבל? בילי? או ג'ו ג'ו? ברוקו, הפתעה! ברוקו, הפתעה!